שלשום, המשפט הפועלי. זה הנושא שלנו. כן, פי עין למד. יפי. המשפט הפועלי הוא קל ממש צ'יק צ'אק. קל מאוד. ברגע שאתה מוצא את הפועל, אתה כותב עליו נסו. ואתה שואל מי? מי עשה את הפעולה? מי? בצירוף הפועל. אתה מספר לי על דרך ליצור משפטים? לא, לא, לפתור, לנתח את המשפטים. לנתח. המשפט הפועלי הוא קל מאוד. ברגע שזיהית את הפועל, אתה כותב עליו נסו, תמיד בלי יוצא מהכלל. בוא ניקח דוגמה. דוגמה, הילד אכל תפוח. הילד אכל תפוח. עכשיו, הפועל הוא אכל. זה הפועל. אתה כותב עליו תמיד נסו, בלי יוצא מהכלל. תמיד נסו. ואתה שואל מי אכל? מי אכל? ואז אתה מוצא את הנושא. כן. עוד דוגמה. אכלתי. אכלתי, זה משפט. אכלתי. יש פה פועל, נכון? כן, הנה הפועל. אז הוא נסו. עכשיו אתה שואל מי אכל? אני. אז בתוך המילה הזאת יש גם הנסו. הנושא והנסו, כן. בתוך המילה. זה נושא ונשוא. כל המילה הזאת היא נושא ונשוא. נכון. רגע, בלי נושא ונשוא אין משפט. זה לא משפט. חייבים נושא ונשוא. נכון. אוקיי. אז זה משפט פועלי. גם אכלתי זה משפט פועלי. כן, ודאי. עכשיו, מזה אתה רואה שיכול להיות משפט בין שתי אותיות. למשל, שב, לך, זה משפט. שב, לך, זה משפט, אלה משפטים. כי שב, מי, אתה. זה נושא בתוך, בתוך הפועל יש הנושא. רגע, אז נגיד פה, הנושא זה אתה. אתה, בתוך הפועל. בתוך הפועל. והוא בתוך הפועל, מצוי. כן. כן, שב. שב, שב. עכשיו, תמיד להתחיל בנסו, לא בנושא. תמיד להתחיל בנסו, כי תמיד להתחיל בנסו. יפה. עכשיו, המשפט השמני. אז רגע, אנחנו במשפט שמני עכשיו, אני מוחק את זה? כן, גמרנו. כן, לגלל זה דבר אחר לגמרי. אוקיי, שנייה. אני כותב, המשפט השמני. המשפט השמני הוא מסובך. לכתוב? כן, כן. לא, אתה לא צריך לכתוב, אני אסביר את זה. המשפט השמני, אם המשפט הפועלי הוא קל מאוד, ברגע שמצאת את הפועל, פתרת את המשפט, המשפט השמני הוא ההפך מזה, הוא מסובך ומטעה. ובעייתי. ולכן צריך לארגן אותו, ואני ארגנתי לך אותו. יש רק שלוש תבניות של משפט שמני בעברית. כן, יש רק שלוש תבניות. יש רק שלוש תבניות של משפט שמני בעברית. שמני. לא. זהו, אחד, משפטים, אם יש ואין, אם המילים יש ואין, אם המילים יש, קו מפרי, קו אלכסוני, אין. דוגמה,
דוגמה, יש לי כלב. או אין לי כלב. המילים יש ואין, הן נשאו, כן. תכתוב פה, המילים, כן. נשאו, המילים יש, אין, תמיד נשאו. כן, נכון. ומה שיש, מה שיש ומה שאין, זה הנושא. זה הנושא, זהו, זה הכל. פשוט מאוד, אתה רואה? אני פישטתי את זה, ולא תמצא את זה כמעט בשום ספר, לא תמצא את זה בשום ספר לימוד. זה, יש לי פטנט על זה. שתיים. משפטים עם שם פועל. בסוגריים, ללכת, לרוץ, פסיק, ללכת, פסיק, כן. פסיק, לרוץ, פסיק, לכתוב. תמיד עם למד. זה שם הפועל. שם פועל זה ריצה, הליכה. למשל, אסור לדרוך על הדשא. לדרוך. עכשיו, שם הפועל הוא הנושא, הוא הנושא תמיד. כן, לדרוך זה נושא, ומה שלפניו נשאו. תמיד נשאו, כן. כל מה שלפניו. כל מה שלפניו. הוא נשאו. בתבנית הזאת. ושלוש. משפטים עם אוגד. עם אוגד, א', ו', ג', ד', כן, א', ו', ג', ד', אוגד, א', א', ו', ג', ד', אוגד, קושר, אגודה. כן, למשל, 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 הבית, הוא יפה. עכשיו, הבית נושא, זה עוגד, ההוא זה עוגד, כלומר מחבר בין הנושא והנשוא, ויפה זה הנשוא. תמיד. נכון? זה נוסחה, נושא, אוגד, נשאו. כן. יפה. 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 נכון, זה הכל. אם תמצא רביעית, מיליון שקל. מיליון שקל. אין, אני כבר בדקתי את זה, אין שום מקרה ושום דוגמה ושום תבנית אחרת, או שיש פועל, זה משפט פועלי. אם אין פועל, יש רק המשפטים האלה. בבקשה, תחשוב, תגיד לי משפט אחר. כל משפט שאתה רוצה, תגיד לי, אם אין בו פועל, הוא אחד מהדוגמאות האלה. תגיד, כן, תנסה. נחשוב, לוחית,
בוודאי. ודאי. איזה, לאיזה דגם זה, לאיזה תבנית זה שייך? אין פה פועל, נכון? נכון, נכון. אז ראשית כל, אני לא יודע, זה לא פועלי, זה שם אני בטוח. ודאי. עכשיו, אין פה אין ויש. נכון. אין ללכת. מצוין. זה חייב להיות השלישי. בדיוק, עכשיו. יפה. זה ההוגד שלי, נכון? יפה. נושא, עוגן נשאו. זה הנושא. אתה אמרת תמיד להתחיל מהנשאו, אבל... כן, כן, להתחיל מהנשאו, זה בסדר, לא משנה. בעצם, אני לא יודע... לא, בעצם, מחשפה, נכון. המילה בעצם זה הסגר, מה שנקרא. אחר כך נלמד. לא, לא, ודאי, הכל מוכרח ללכת בהדרגה. עכשיו בוא נחדד את זה. רגע, שנייה, זאת הדוגמה, היא לא קשורה פה. עכשיו... כן, כן. עכשיו בוא נחדד את זה. אתה התלמיד, איך אתה צריך לגשת למשפט? אני אתן לך נוסחה ברורה מאוד, צורה ברורה מאוד, רק ככה תעבוד. ואם תעבוד לפי הסדר, כמו בסימני, כמו בתרגילי סדר, אם תעבוד לפי הסדר, לא יהיו לך שום תקלות ולא יהיו לך שגיאות. אחד, צעדים, צעדים, כן. בוודאי, ודאי, זה צריך לכתוב. כן. אנחנו נכתוב מין אלגוריתם כזה. כן, בדיוק. צעדים לניתוח נושא מה נשאו. בשלבים. זה צעדים בשביל מה בעצם? לניתוח הנושא מה נשאו. אחד, צעד ראשון, למציאת הנושא והנשאו. צעדים, למציאת הנושא והנשאו. אחד. חפש במשפט, חפש, עזוב, לא משנה, במשפט, פועל, מצאת את, נקודה, מצאת את הפועל, פתרת את המשפט, כן? פתרת את המשפט. בטט. אה, לא, לא, בסדר ככה, סליחה, בסדר גמור, פתרת את המשפט. למה? כי הפועל הוא תמיד נשאו. כן, כי הפועל הוא תמיד נשאו, ומי שעשה את הפעולה הוא הנושא. תמיד, תמיד נשאו. תמיד. כן, לפחות שלוש פעמים תמיד. כן. ועוד אחד. תמיד. נשאו. נשאו. ומי שעשה. ומי שעשה. הוא הנושא. שתיים. אם אין פועל. חפש את המילים יש, אין. יש, קו נטוי, אין. המילים יש, אין. יש, אין, תמיד נשאו, נקודה. יש, אין, תמיד נשאו. ומה שיש, אין, זה הנושא. זה הנושא, הוא הנושא. שלוש,
אם לא מצאת את שני הקודמים, סימן שזה משפט עם עוגד. אין אפס. שזה משפט עם עוגד? כן. משפט עם עוגד. אין אפס, תרשום. כן. רגע, אבל למשל, מה? נו, מה? יש פה שלוש. כן. איי, שכחתי, וואי, איי, איי, תפסת אותי, איי, שכחתי. אני צריכים למחוק את זה, את השלישי. רגע, את בואו נשים את 2.5 עכשיו, בסדר? טוב, בסדר. או שאתה רוצה שאני מחוק את זה. הנה, אני, זה בעצם צריך לבוא פה, נכון? כן, או, בסדר, תעשה ככה, סימן. אוקיי, כן. יפה מאוד. משפטים עם שם פועל. משפטים. שכחתי את זה. משפטים עם שם פועל. כן. ללכת, לרוץ, בסוג הדוגמאות, ללכת, לרוץ. שם הפועל, נושא, ומה שלפניו נשאו. זה הכל, זה, אתה רואה, זה השלבים שהתלמיד צריך לשנן בדיוק את הסדר, 1, 2, 3, לחפש פועל. אם לא מצאת פועל, דבר ראשון, לחפש פועל. לחפש פועל. אם אין פועל, לחפש יש אין. אם אין יש אין, אם גם אין זה יש אין, אז לחפש שם פועל. שם פועל. שם פועל, עם למד, ללכת, לרוץ, לשתות, לעבוד. אם אין שלושתם, אז זה רק משפט עם עוגד. לא יכול להיות שום דבר אחר. מצוין. אנחנו צריכים רגע לסיים פה. בסדר.